רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. יוסף ונגר, בן 60, מהנדס, עזב את רומניה ועלה לישראל בתקופה הקומוניסטית. כמו יהודים רבים שנפרדו בטרם עת מרומניה, עם חלוף הזמן שב יוסף ונגר על עקבותיו בבקאו, במזרח רומניה, מקום הולדתו והעיר שבה חזר לחיות אחיו הבכור, דוד ונגר, אחרי שהייה של שנים רבות בארץ. יוסף ונגר עבד זמן מה בבית העירייה בחיפה, שם עסק בפיתוח התיירות המקומית. עכשיו, הוא רוצה לארגן ולהגיד, להשיק מסלול תיירותי ברומניה לאלה שרוצים להכיר את הארץ הזאת בפעם הראשונה או לאלה שרוצים לזכור את שנות הנעורים ששהו כאן. בדקות הבאות, החלק הראשון של הראיון שערך ולנטין ציגאו. קודם כל, רוצה לדעת מי הוא יוסף ונגר. יוסי ונגר הוא מהנדס כימיה, מחלה משפחתית, אבא, אמא ואח, כולם מהנדסי כימיה. ב-1982 עליתי לארץ, ובסביבות שנת ה-2000 עשיתי תואר שני בהנדסת סביבה. ב-2013 פרשתי לגמלה והתחלתי לעסוק בתיירות. כרגע אני נמצא בתערוכת התיירות הבינלאומית בבוקרשט. יוסי ונגר הוא זה שאוקופה עכשיו יוסף ונגר מתעסק בימים האלה ביוזמת תיירות התמעניינת להביא לטיול מאורגן ברומניה יהודים רבים שחלקם נולדו ושהו ברומניה ועלו לארץ בזמן הדיקטטורה הקומוניסטית, אבל גם כן אחרים שרוצים להכיר את רומניה ששמעו דברים טובים עליה. רוצה לקבל פרטים על היוזמה הזאת. כן, אני אכן התחלתי לחקור מישראל את רומניה מחדש, והתרגשתי מאוד לחזור למקומות איפה שגדלתי ואיפה שלמדתי, והתחלתי לאסוף אנשים שגדלו איתי או שהכרתי אותם שמקור מרומניה, ובניתי מסלול בשלב ראשון כמודול ראשוני במולדובה. עשיתי מסלול עם נחיתה ביאש, כל מולדובה סביב עד גלץ וחזרה ליאש. הטיול ביאש מתחיל יומיים שלושה ביאש, לראות את אתרים העיקריים כמו ארמון התרבות, כנסיות, גם מקומות בילוי, את בית הקברות היהודי, איפה שנתמנו היהודים, מעל 30 אלף היהודים שנהרגו בפוגרום ב-1942, ובהמשך עלייה לכיוון הערים בוטושן, סוצ'אבה, תצפית לכל המקומות היפים, עם המנזרים, עם המצודות הוותיקות מהביניים, בהמשך רדאוץ, וטרדורני, ירידה לכיוון קהילי ביקזלוי, לקורושו, פיאטרנמץ, שני לילות בבקו, עיר בה נולדתי ולמדתי את סיימתי תיכון, סלוניק מולדובה, בהמשך לבוזאו, בראילה, גלץ, איפה שנעשה הפלגה על הדנובה, ובחזרה ליאש, דרך קרמים שבחוש, ועוד לילה אחד, עוד יום אחד של בילויים ביאש, שאומרים שהיא בנויה בדיוק כמו עיר רומא, על שבעה גבעות. יוסף ונגר, היידה שנתורצ'ם אומפיק אנטים, שיש סנגנים אומפיק לה... יוסף ונגר, בוא נחזור קצת בזמן, ונזכור את הרגע שאספת את רומניה. רוצה לדעת איך הרגשת כרומני בישראל בהתחלה, במהלך הזמן וכיום. לצערי, הדבר שגרם לי לעלות לישראל, זה היה מקרה מאוד מצער של אנטישמיות, של קולגה לעבודה, והגעתי ב-82 לישראל. היה לי מאוד קשה, כבן אדם מבוגר, שיודע מה הוא רוצה, והייתי בגיל 28. קשה לי להתבטאות כי לא ידעתי את השפה, וגם התרבות שונה. אז היה לי מאוד מאוד קשה, וחרקתי שיניים, ובסופו של דבר למדתי את השפה. גם אח שלי הגיע לארץ זמן קצר אחריי, ולאט לאט התחלתי לחוש ולחיות את התרבות הישראלית, אם כי כמובן לא שכחתי אף פעם מאיפה באתי, והתרבות הרומנית נשארה לי חרוכה בליבי. כיום אני מרגיש
ממש כמו דו-לאומי, אזרח ישראלי לכל דבר, המשפחה שלי נמצאת בישראל, שני הבנים שלי עשו צבא בישראל וכל אחד לביתו, ואני מבקר ברומניה בכיף גדול, אח שלי נמצא כאן בבוקרסט לעתים קרובות, ואני מתכנן טיולים נוספים, מסלולים נוספים, לא רק במולדובה, אלא בטרנסילבניה, באזור בנאט, ויש המון מה לראות, בעיקר בבוקרסט.